אחד לפה, לאמצע. אחד, טק. מה איזה מסובך? לא, זה לא מסובך, אתה נהדר. אחד, טק. אחד, טק. מרגיש כמו סוס פוני. טק, חכה. אחר כך אני אגיד לך להוסיף את האגן שאתה אוהב. טק, עכשיו תוסיף את האגן. טק, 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 טק. את מסתלבטית עליו. לא, אני לא מסתלבטית. זה יותר מדי סקסי מפה. תעשה ככה, תביא לי את היד, תעשה עוד פעם ככה. תביא לי את היד. טק, טק, יפה. לא, זה, אם אתה פותח ככה, אז הרגע לא נפתחת ככה, היא נפתחת ככה. אוקיי. לא, ההפך, מאמי. לשם, הבנתי. בדיוק. טק, אליי. טק. יואו, יש לך קליטה. טק. בואנה, באלוהים יש לך קליטה. טק, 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 טק. איך את עושה? זה משוגע, נו. תעמוד ככה, תעשה ככה. כן? תחזיק אותי חזק. כן. אתה חזק, אה? ואת תזהרי ממני, מה את עושה? תחזק, לא, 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 אני לא עושה כלום. מה היה? לא, אני לא עושה כלום. וובה! היה! נס שמורס! מי המורה? רגע! זה קשה, מה היה? לא ידעתי שהם מחזיקים ככה חזק. כן.